ברוכים השבים. היום אנו מתחילים פרק מרתק שמהווה את הבסיס להכנה של חומרים אורגניים שנראה בהמשך. אנחנו הולכים לדבר על כימיה בראייה תלן מימדית וננסה להתבונן על כמה שיותר דוגמאות, וכמובן שמומלך לייזר במודלים כימיים. הפרק נקרא אסטריאוכימיה, כלומר סידור של האטומים במרחב, משמע בתלן מימד. נתחיל ונסביר מושג הנקרא קירליות. אם אנו רוצים לדעת אם שני חומרים הם אותו דבר, המבחן שלנו הוא להעמיד אותם אחד על השני. אם יש חפיפה מלאה, הם אותו חומר. אך אם אין חפיפה, הם לא. זה המבחן האמיתי. בואו נסתכל על היד הימנית ועל היד השמאלית. האם היד הימנית והיד השמאלית הן אותו דבר? לא. אין תמונות ראי. לכל דבר יש תמונת ראי, חוץ מדבר אחד. יודעים מה? חשבתם? ברור שצדקתם. ערפדים. טוב, שימו לב. אני אסובב את היד ונסה לשים אותה על היד השנייה. וקשה. אי אפשר. הן לא חופפות, לכן הן לא אותו הדבר. לכן אומר שידיים שלי הן קירליות. הן תמונת ראי, אבל לא חופפות. קירליות היא תכונה של חומר או כל דבר שתמונת הראי שלו לא חופפת עם המקור. אז אם יש לכם כפפה ימנית, איזו יד תרצו להכניס לכפפה? את הימנית, נכון? זאת אומרת שהמוח שלנו יודע להבדיל בין תמונות הראי. בואו נסתכל עכשיו על הכיסא שבתמונה. האם הוא חופף עם עצמו? אפשר לראות שתמונת הראי חופפת עם עצמה, כך שנוכל להעמיד אותם אחד על השני. לכן החומר יהיה אקירלי, כי קידומת א באנגלית משמע לא. אם כך, כל חומר שתמונת הראי חופפת עם עצמה נקרא חומר אקירלי. בואו נסתכל על המולקולות האלו. האם הן אותה מולקולה? נראה שכן, מפני שניתן לחפוף כל אטום שחור. נעשה החלפה אחת. עכשיו נשים כדור צהוב, אשר מתאר קבוצה אורגנית כלשהי. אין תמונת ראי, נכון? ניתן לראות שמדובר באותה מולקולה, כי אם נסובב, נראה שהן חופפות. עכשיו נחליף עוד כדור, וניקח צבע אחר כדי שיהיה יותר אתגרי. האם אין תמונת ראי? כן. האם זו אותה מולקולה? המבחן הוא להעמיד אותם בחפיפה מלאה, נכון? אז הנה, אפשר לראות שזה חופף. עכשיו המבחן השלישי, נחליף אטום לצבע כחול. האם אין או תמונת ראי? כן. האם אין אותה מולקולה? לא, כי הן לא חופפות, וכדי לחפוף אנו צריכים לשבור קשר. המסקנה המיידית היא שפחמן שיש עליו ארבעה מתמירים שונים הוא קירלי, מפני שקיימים שני חומרים שמהווים תמונת ראי האחד של השני. נזכור שהם לא אותו חומר, כי התמונות הראי של המולקולות לא חופפות. עכשיו ניקח את המולקולה הזו. יש לנו שלושה מימנים שקשורים לפחמן המרכזי ואטום דאוטריום, שהוא איזוטופ של מימן. האם זו אותה מולקולה? כל מה שצריך לעשות זה לסובב אותה ב-120 מעלות. מה הכוונה לסובב אותה ב-120 מעלות? עמדו על הציר המסומן. אם אתם מסובבים ב-120 מעלות נגד כיוון השעון, אתם רואים שהדאוטריום עולה במקום המימן, והמימן הימני יורד במקום הדאוטריום. המימן שהיה מאחורה בא מקדימה. אז עכשיו אנו יכולים להגיד שזו אותה מולקולה. בואו נשים שני מתמירים ונשאל אותה שאלה. נסובב ב-120 מעלות כך שהדאוטריום יבוא למעלה, הטריטיום המסומן באותי, שזה עוד איזוטופ של מימן, יבוא לצד השמאלי במישור הלוח, והמימן יבוא קדימה. עכשיו רואים שזו בדיוק אותה מולקולה. מה לגבי המולקולה הזו? האם הן תמונות ראי או אותו חומר? בואו נעשה אותו הדבר. סיבוב ראשון, ניקח את הציר המסומן ונסובב בין הטריטיום לכלור ולמימן. הטריטיום יעבור למישור בצד השמאלי, הכלור יהיה במקום המימן, והמימן יהיה במקום הטריטיום.
הדיוטריום לא זז, כי זהו הציר שדרכו מסובבים. עכשיו נוכל לראות בקלות שזו אותה מולקולה, רק מסובבת. מה עם המולקולה שלפנינו? נסובב ב-120 מעלות בציר המסומן. הטריטיום, המימן והדיוטריום יסתובבו כך שהדיוטריום יעלה במקום הטריטיום שיעבור במקום המימן והמימן יהיה במקום הדיוטריום. עכשיו נעשה עוד סיבוב, 120 מעלות בציר המסומן. מה אנחנו רואים? לא אותו הדבר. אם נסתכל טוב, נראה ששתי המולקולות הן תמונות ראי. מולקולות שהן תמונות ראי אך לא חופפות הן קירליות ונקראות אננטיומרים. יש לנו פה מולקולה המצוירת עם תמונת הראי שלה, כלומר שני אננטיומרים. הפחמן הוא פחמן קירלי, כי יש לו ארבעה מטמירים שונים. בדרך כלל את הפחמן הקירלי מסמנים בכוכבית. שם נוסף לפחמן קירלי הינו פחמן אסימטרי. כל אחד מהננטיומרים הינו מולקולה קירלית, כי לכל אחד תמונת הראי לא חופפת עם עצמה. כלומר, אננטיומרים יש לנו שניים שהם תמונות ראי. לשני אננטיומרים יש בדיוק אותה נקודת התחה ואותה נקודה רתיחה, והם בעלי אותן תכונות פיזיקליות למעט אחד שנראה עוד מעט. כלומר, אם יש לנו תערובת של אננטיומרים, לא קיימת שיטה פיזיקלית פשוטה לבודד ביניהם, ונצטרך ללמוד שיטה איך אנו מבודדים אננטיומרים. לאננטיומרים ריח שונה לעוד תהליכים כימיים שמתרחשים באף שלנו, ואנחנו נראה כמה דוגמאות בנושא בהמשך. הנה כמה דוגמאות של חומרים קירליים עם פחמן אסימטרי. בואו נחזור למולקולה עם שני מטמירים, שניים זהים ושניים שונים. אחד מהדרכים לקבוע האם מולקולה היא קירלית או לא, היא להעביר מישור שיקוף, מראה פנימית. אז בואו נראה. האם למולקולה הזאת אפשר להעביר מראה פנימית? כן. אם נעביר מישור החוצה אטומים 1 ו-2, ואז אטום 3 יהיה התמונה של אטום 3 השני, ימין ושמאל, ולכן המולקולה בעלת מישור שיקוף פנימי. מולקולות בעלות מישור שיקוף פנימי הן לא קירליות. ראינו מקודם שהמולקולה הזאת לא קירלית. כשנרצה לדעת אם מולקולה היא קירלית או לא, ננסה להעביר מישור שיקוף פנימי. אך צריך לסובב אותה כדי לנסות למצוא איזה מישור הכי טוב. נסכם עד פה. חומרים הקירליים הם כאלו שתמונת הראי שלהם חופפת עם המקור. לעומת זאת, חומרים קירליים הם כאלו שתמונת הראי שלהם אינה חופפת עם המקור. חומר עם פחמן בעל ארבעה מטמירים שונים, קיימים זוג אננטיומרים והמולקולה קירלית. בואו נסתכל עכשיו על דברים שהם קירליים. למשל, הידיים. כל יד הוא אננטיומר אחד. האוזניים, המכונית, כולם קירליים. ועכשיו נראה כמה דברים א-קירליים. הכיסא, המזלג. הכוס, שימו לב שבעצמים הלא קירליים אפשר להעביר מישור שיקוף בדיוק באמצע. הצטרפו אליי לפעם הבאה, בה ניתן עוד דוגמאות למולקולות קירליות ונדבר על חומרים ציז וטרנס. להתראות!